רבי אלחנן וסרמן היה ראש ישיבה ליטאי מפורסם בברנוביץ', היה נוסע ללונדון לאסוף כסף, אני מדבר איתכם לפני מלחמת העולם השנייה, התארח אצל משפחה עשירה שמה, והוא עשה את הקידוש בשבת. ואז אומרים לו בני המשפחה, תמתין רגע, המשרתת היהודייה צריכה עוד מעט להגיע. הוא שמע את המילה משרתת, מה? יהודייה? משרתת? יהודייה איננה משרתת, היא יכולה להיות עוזרת. אפילו האמה עברייה נקראת אמה בלשון הקודש מלשון אמא. כי התפקיד האמיתי של האישה היהודייה זה להיות אמא, זה לא להיות משרתת. הנקודה הזאת היא חשובה משום שכל יהודי הוא חשוב, הוא חשוב מאוד אפילו. אבל יש דברים שמפריעים לאדם לראות שהוא חשוב וקוראים להם קליפת מצרים. כך זה נקרא בקבלה, קליפת מצרים, שהיא גורמת לאדם שכחה. שכחה על המהות של הפנימית שלו. ולכן אדם שמקבל מסרים מהקדוש ברוך הוא, מקבל ניסים מהקדוש ברוך הוא, צריך להיות מספיק חכם לזכור את אותם המסרים, לרשום, לצרוב אותם. כמו שכתוב בפסוק, שיעקב אומר על יוסף הצדיק, ואביו שמר את הדבר. שמר, כותב המדרש, כתב את זה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מגלה לאדם חלום והחלום לא מתקיים כי האדם לא רשם ולא נצר את החלום במוחו. כשהקדוש ברוך הוא מעביר לך איזשהו מסר, אם אתה זוכר אותו, הוא מתקיים. כשאתה זוכר שאתה חשוב, אתה תהיה חשוב. כשאתה זוכר שאתה בן של מלך, זה יבוא לידי ביטוי. אבל כשאתה שוכח את זה, אז מי אתה רוצה שיזכור את העניין? חשיבות האדם נמדדת בזה שהוא זוכר את זה. אבל זה לא רק שכחה, למצרים יש עוד קליפה שקוראים לה אטימות. חשבתם פעם על זה, פרעה חוטף עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, ואז אתה שואל את פרעה, תגיד פרעה מה אתה חושב? והוא עונה לך, אני פשוט לא חושב. משום שאם הוא היה חושב, הוא לא היה מגיע להתרם תדע כי עבדה מצרים. הוא לא היה מבחין, בטח שהוא היה מבחין. הסיבה שהוא לא הבחין זה בגלל שהוא היה אטום. ולפעמים בחינת פרעה נכנסת בתוך האדם, כל אדם ואדם. והוא לא מבחין עד כמה הוא חשוב. הוא לא מבחין עד כמה הוא מעולה, הוא לא מבחין עד כמה הוא מיוחד. אז אם אנחנו כל כך מיוחדים, ובטרם נצא למסע, איך אנחנו חיים בעולם הזה, ודואגים שיספרו אותנו, ולא הפוך, שלא סופרים אותנו, אז הייתי אומר שיש משהו נורא נורא חשוב שהאדם חייב להפנים, שאם סופרים אותך ואם אתה חשוב אז צריכים להיות לך שונאים. והיו אומרים את זה צדיקים, רבי נחמן מברסלב מעריך בזה בספרים שלו, שכאשר בן אדם יש לו שונאים הוא צריך להיות רגוע, משום שהם מעריכים לו את החיים והם עושים לו טוב. אבל אם אין לו שונאים אז שידאג לקנות אותם בכסף. זאת אומרת, אתה צריך לדעת שאם יש לך איזה שהם קשיים, זה מכיוון שיש לך מעלה, יש לך יתרון, יש לך איזשהו, אתה חשוב, שונאים אותך כי אתה חשוב, כי אתה שווה משהו. היהדות מלמדת אותנו לראות את הדברים הפוך על הפוך ולא להיבעל מקושי או משונא, וזה נורא נורא חשוב להפנים את המסר הזה ולהכיל אותו בתוך הפנימיות של נפשנו עד תוכיותה ממש, ללא שום עוגמת נפש וללא שום צער. אמרתי קודם, אני רוצה להבין איך אנחנו מגיעים לבחינה שסופרים אותנו. כדי להגיע לבחינה של סופרים אותנו בהקשר לימים האלה של ספירת העומר, אנחנו צריכים להבין מושג הלכתי שמביאה אותו הגמרא במסכת ביצה. הגמרא אומרת כל דבר שבמניין אינו בטל. יש בהלכה מושג של ביטול, יש ביטול ברוב מהתורה, יש ביטול בשישים מדרבנן. כשנופל דבר אסור בתוך דבר מותר, אז הוא מתבטל בתוכו, כאשר הוא מתמזג ביטול
אימו ביחד, אם זה בריאה, כמו בעל חיים, שרץ, העוף וכולו וכולו, אז הוא לא מתבטל, כי בריאה אינה בטלה, אבל דבר שבמניין פירושו, דבר שמוכרים אותו במניין, למשל אבטיחים מוכרים לפי מספר של אבטיחים, לא לוקחים מלא אבטיחים בתוך שקית ושמים על המשקל, מוכרים את האבטיח לפי מספר, ביצים בעבר, גם עד היום דרך אגב, ביצים עד היום מוכרים במספר, יש 30 בתבנית, מוכרים לך ביצים במספר. אגוזים וכיוצא בזה, ישנם דברים שנמכרים במספר, עגבניות ומלפפונים לא מוכרים במספר, מוכרים אותם במשקל, זאת אומרת, החשיבות שלהם היא קטנה יותר. אז בלשון הגמרא במסכת ביצה, זה נקרא כל דבר שבמניין אינו בטל. זאת אומרת, יש לו חשיבות עוצמתית. עכשיו, כל דבר שבמניין אינו בטל, בגמרא במסכת קינין משמע, שזה רק דברים כאלה, שהם מדרבנן, לא מהתורה, אבל המפרשים אומרים שכל דבר שיש לו שורש בתורה, אפילו שהוא מדרבנן, יש לו חשיבות והוא לעולם לעולם לא יבטל. אני אתרגם את זה לשפה שלנו, כל דבר שסופרים אותו זה בגלל שהוא חשוב, ככה זה בקדושה. בקליפה הדברים לא נראים ככה, ואני אמחיש למה אני מתכוון. היה ריב בין יעקב לבין שרו של עשיו. שרו של עשיו זה היה מלאך שנלחם עם יעקב, כמו שכתוב בתורה בפרשת ויצא. אז הגמרא מספרת, וישלח, סליחה. אז הגמרא מספרת, יש מושג שכאשר הריב ביניהם הלך וגדל, אז יעקב אומר לאותו מלאך, תגיד לי מה השם שלך? אז הוא עונה לו בסגנון, למה אתה שואל את השם שלי? השם שלי לא נוגע, מה אתה שואל את השם שלי? ולמדו מזה בעלי הקבלה, שכל דבר שהוא קשור לקדושה, הוא יודע להגיד לך מה הוא רוצה. וכל דבר שקשור לקליפה, הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע מה הוא לא רוצה. רק לא פלוני. רק לא אלמוני, אבל מה אתה, מה המצע שלך, הוא לא יודע. שרו של עשיו, הוא סמל של הקליפה. מכיוון שהוא סמל של הקליפה, הוא יודע להגיד לך, מה השם שלי? לא יודע מה השם שלי. הקדושה יודעת להגיד לך, זה מה שאני. כשאתם תפגשו בן אדם, שכל היום הוא רק מקטר על האחרים, למה הם לא ולמה הם לא, אז אתה יודע שהוא משרו של עשיו, הוא לא מהקדושה, הוא מהקליפה. כשאתה פוגש בן אדם, שאולי אפילו קצת חוצפן, אולי הוא לא כזה סימפתי, אבל הוא שם את הדברים, הוא מציג את הדברים ושם אותם על השולחן, זה מה שאני חושב, זה מה שאני מסוגל לתת, זה מה שאני מסוגל לתרום, זה מה שאני מסוגל לאהוב, זה בן אדם ששם אותם הדברים על השולחן, זה קדושה, זה עוצמה של קדושה. וכשאנחנו מדברים היום על חשיבות, החשיבות הכי גדולה של כולנו, מה אנחנו צריכים לשאוף, לאן אנחנו רוצים להגיע, שהדברים שלנו יהיו יותר כן מאשר מה לא, שנדע מה אנחנו כן יותר ממה שאנחנו לא, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב מבחינת בהיבט הזה של חשיבות. דבר שבמניין אינו בטל מחמת חשיבותו. אז השאלה נשאלת כעת, האם רק דברים גדולים זה דברים שלא בטלים? רק דברים גדולים זה דברים שיש להם חשיבות? התורה אומרת שזה לגמרי לא נכון. אמרתי קודם שחלק מהדברים שבמניין זה כמו כליות ואגוזים, כליות שקולים אותם, זה פיצוחים כאלה שקולים אותם, ואגוזים. אז בקבלה, האגוז, כמו שאומרים בעברית, אגוז קשה לפיצוח. האגוז הוא סמל של קושי. ואילו כליות, זה מלשון כליה בקוף, אבל זה גם מלשון קל. ישנם דברים שהם קשים בחיים, וישנם דברים שהם קלים בחיים. ישנם שיונקים מבחינת האגוז, וישנם שיורדים, שיונקים מבחינת הכליות. ולכן אנחנו בשבת, יש הרבה אנשים שאוהבים לאכול פיצוחים, רוצים שבוע שיהיה קל, כליות. ויש אל גינת אגוז ירדתי לאיזשהו מצב קשה בחיים, האגוז הקשה, ואני צריך להתמודד איתו. אז בתורה גם האגוז וגם הכליות נחשבים כדברים חשובים שהם לא בטלים. הם דברים שבמניין והם לא בטלים. למדנו מזה משהו מאוד חשוב. למדנו בשביל החיים שלנו שישנם דברים שהם קשים
בחיים והם משמעותיים, וזה לכאורה פשוט. אבל ישנם גם כן דברים קלים שאנחנו אפילו לא שמים לב אליהם, והם מאוד מאוד משמעותיים. הם מאוד נוגעים לחיים שלנו, הם מאוד ישפיעו על החיים שלנו, הם מאוד ישנו אותנו. ואיך אמר את זה הבעל שם טוב? אמר הבעל שם טוב, אני מקנה בצעירים. הצעירים מסוגלים לקחת דברים קשים ולהרגיש שהם קלים ולהתמודד איתם יפה. זה אמר הבעל שם טוב. אבל הצעירים גם יש חיסרון, משום שהם מסוגלים לקחת דברים חשובים ולעשות מהם כאילו כלום. זאת אומרת, להתייחס אליהם בצורה הלא נכונה והלא מתאימה שלהם. אנחנו גם כן יודעים שכשאנחנו מתחילים איזשהו דבר, אז כמו שכשאדם נכנס למשרד חדש, נכנס לעבודה חדשה, לתפקיד חדש, נותנים לו 100 ימי חסד עד שהוא ילמד את התפקיד. אז לפעמים כשאנחנו מתחילים עניין, מתחילים חיים של ניסויים, מתחילים איזשהו עבודה חדשה, הקדוש ברוך הוא פותח לנו צוהר ונותן לנו ימי חסד, נותן לנו תזרמו, תראו איך אתם חיים עם זה טוב בשלב הראשון. אבל אחר כך מתחיל הבדיקה האמיתית. הבדיקה האמיתית, איפה אתה אוחז, איפה זה נתפס אצלך. ולכן שלמה המלך בקהלת זין אומר שהאדם יכול לטעות ולומר, והוא מזהיר אותו שלא יטעה ויאמר ככה, אל תאמר, הימים הראשונים היו טובים מאלה. אל תגיד שהימים של פעם היו יותר טובים, כי הימים הראשונים זה לא מחוכמה שלך אתה הגעת למה שהגעת. לא מחוכמה אתה אומר את זה, אומר שלמה המלך. לפעמים ההתחלות שלך שהיו יפות, זה בגלל שקיבלת איזושהי סייעת מלמעלה. אז לכן, בואו נזכור חזרה. ישנם דברים שהם חשובים, והם קשים, והם חשובים, וישנם דברים שהם חשובים, והם קלים, והם חשובים, ואנחנו צריכים להיות מספיק רציניים, לספור את אותם הדברים שנראים קלים, ולהבין שהם חשובים, והם חשובים מאוד. כלומר, אני מוסיף עכשיו על הנדבך הזה, בהתחלה חידשתי שיכול להיות כליות, דברים קלים והם חשובים, אבל יש יותר מזה, ישנם דברים שהם קלים באמת, וכשאתה תתחיל לספור אותם, אתה תעשה אותם חשובים. זאת אומרת, יש איזושהי עוצמה לאדם, שברגע שהוא מחשיב איזשהו דבר, אותו דבר הופך להיות חשוב בעצם זה שאתה החשבת אותו. למשל, עם ישראל, אומות העולם באים אליו בטענות, הרי אתם בתורה שלכם כתוב שאתם המעט מכל העמים, זאת אומרת אתם מועטים בכמות, אז למה אתם עושים רעש מעצמכם ומדוע אתם לא מתבטלים למה שכולם חושבים, למה שכל ה... דרך אגב, זה גם פה בארץ, יש... יכול להיות אפילו דעות של הרבה מאוד שחושבים משהו מסוים, וזה לא נכון. והיהודי יש לו את העוצמה שהוא עומד על שלו, גם אם הוא מיעוט, הוא צועק את האמת שלו, עד שישמעו אותו, עד שהוא יצליח לשנות משהו. זאת אומרת, כשאתה מחשיב את עצמך, כשאתה מחשיב את מה שיש לך, כשאתה מחשיב את המסורת שלך, כשאתה מחשיב את ההורים שלך, כשאתה מחשיב, אתה סופר אותם, אני אומר סופר בתרתי משמע, גם בהיבט התנ"כי העתיק, לספור אחד אחרי השני, וגם סופר בסלנג היומיומי, כשאתה סופר את הדבר הזה, כשאתה מחשיב אותו, אתה בעצם נותן לו עוצמה. מהי הסיבה שהקדוש ברוך הוא סופר אותנו? הוא מונה אותנו, קודם כל בפשט של התנ"ך, הוא מונה אותנו שוב ושוב, מתוך חיבתם לפניו, מונה אותם כל שעה, כך כתוב. בנוסף לזה הוא גם סופר אותנו בהתאם למה שאנחנו מחשיבים, הוא מאוד מאוד מחשיב אותנו. מה הסיבה שהוא מחשיב אותנו? סיבה אחת, לא המיעוט קובע, אלא יש משהו אחר שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד אוהב, וקוראים לו מידת החסד. מידת החסד על פי הקבלה הולכת עם כל הבחינות של העולם הזה. מי שרוצה להצליח בעולם הזה, שיעסוק בלתת לאחרים. שיעסוק בלתת, וברגע שהוא משפיע בלי גבול, הוא מתחבר לאלוקים. לכן, הגמרא במסכת יבמות, שהיא רוצה להגדיר את הטבע המיוחד של היהודי, היא מונה שיש להם כמה וכמה תכונות. א', הם רחמנים, ב' הם ביישנים, וג' הם גומלי חסדים. אם תשימו לב, שלושת הבחינות האלה מתחילות
הראשונה שבהם מתחילה בחסד, שזה רחמן, שבגלל שאתה רחמן אתה נותן, אתה מסיים בחסד, משום שגומל חסדים זה גם כן עניין של נתינה, באמצע יש איזשהו היבט קטן שהוא קשור לגבורה, משום שהבושה של האדם, שהוא כאילו מתכנס בתוך עצמו, זה סמל של גבורה. אבל כמו שאומרים סנגוויץ', ההתחלה והסוף שלנו הם מצב של נתינה. לכן, גם אם אנחנו מעטים, אנחנו נורא נורא נחשבים מעיני הקדוש ברוך הוא, לענייננו. כאשר אנחנו מדברים על, העם הזה, או על בחינה מועטה, ואתם רוצים להיות אנשים שמשפיעים ופועלים בעולם, גם אם אתם עם קול חלש, גם אם אתם בכמות נורא נורא מועטים, ככל שתתרמו יותר, ככל שתתנו, אתם תצליחו יותר ויותר להשפיע, זה סוד הבריאה. זאת אומרת, אם אתם רוצים שיספרו אתכם בכל מקום שהוא, בעבודה, לא יכול להיות בן אדם שאף פעם לא ייתן מעצמו שום דבר, אף פעם לא יקרין, אף פעם לא ייתן שעות נוספות, אף פעם לא ייתן איזושהי עצה לייעול המקום שבו הוא נמצא, אף פעם לא ינסה לחשוב איך הוא מסדר את הפינת קפה ומנקה או אכפתיות. לא יכול להיות שאתה לא תהיה אכפתי למקום שבו אתה נמצא, ואתה תצפה שיאהבו אותך ותהיה מפורסם ותהיה בעל השפעה וכו' וכו'. ההשפעה הולכת ביחד עם חסד. ואז לא משנה מהי הכמות שלך, גם לא משנה באיזשהו מקום הכישרון שלך, משום שאתה הולך ועולה בלי שאף אחד שם לב ואף אחד לא יכול לעצור אותך. עכשיו פה, לפי כל הנושא הזה, יש לנו בעצם שאלה שאנחנו בתורה מוצאים, בתנך, אנחנו מוצאים שכשהיו סופרים את עם ישראל עוד בימי קדם, היו סופרים אותם בחרסים, כל אחד נתן חרס, שבר של חרס, היו סופרים את החרסים. או שהיו מביאים כבשים, כל אחד נותן כבש וסופרים את הכבשים, לא היו סופרים אותם. עד היום, כשאנשים נכנסים לבית כנסת, סופרים אותם עם הפסוק, הושיע את עמך וברך את נחלתך וראם ונשאם עד העולם. שזה בדיוק 10 מילים, ואנחנו ככה סופרים את המניין. כי אנחנו לא רוצים לספור את הבני אדם, אנחנו סופרים את המילים של הפסוק. מה הבעיה בספירה? אם ספירה זה דבר חשוב, אם ספירה זה דבר שאינו בטל, כמו שאמרו חז"ל, אז אם ככה, למה כל כך יש חשש שכשסופרים בני אדם עלולים להביא להם חלילה מגפה, כמו שכתוב? אז התשובה היא, ברגע שאתה הופך להיות חשוב, כל החיצונים הולכים ועולים עליך. זאת אומרת, הקליפות, הסטרא אחרא, הם מנסים לינוק ממך. ובעצם אתה צריך לגרום למיתון של אותה ספירה, כדי שהיא לא תזיק לך. אבל שוב, תמיד אתה צריך לזכור, שזה שספרו אותך, וזה שיש בחינות כאלה שאויבים שלך, זה בגלל שאתה בן אדם שיש לו התחלה ואמצע וסוף. אתה מציאות. אדם שיש לו התחלה ואמצע וסוף, זה אדם כזה שרוצים את הקרבה שלו. אז גם הקדושה רוצה את הקרבה שלו, גם להבדיל, הקליפות והסטרא אחרא רוצים את הקרבה שלו, והוא צריך באיזשהו מקום לדעת להשתלט על אלה שרוצים את הקרבה שלו ולדעת לסלק אותם. אז אני רוצה לתת לכם סוד שיכול מאוד לעזור לכם, איך אנחנו יכולים לדעת שדבר מסוים להתרחק ממנו, דבר מסוים שמנסה להתעלק עלינו, אנחנו מתרחקים ממנו ולא נותנים לו להתלבש עלינו. זה כתוב באחד הספרים של רבי צדוק הכהן מלובלין, ספר דובר צדק. האוויל, אף על פי שבכוח נדמה לו שלם, כאשר הוא בא להוציא לפועל, ילבט, ואינו יכול להשלים גמר המעשה. הוא מלמד אותנו כלל, שיש, כלל שאנחנו רואים אותו בעברית, יש אנשים שיודעים לדבר הרבה. והם נשמעים מאוד מאוד טוב, דומיננטיים, מושכים תשומת לב, אבל תמיד תבדוק, אל תבדוק אחרי הדיבורים, תבדוק האם הוא מסוגל לעשות מעשים. האם הדיבורים האלה יכולים לבוא לידי מעשה? הוא אומר לך שיש מושג של אוויל, שנשמע טוב, אבל הוא לא מצליח להגיע לשלב המעשי. כשהוא מגיע לשלב המעשי, בלשונו העתיקה, הילבט. הילבט עם ת' בסוף, הוא מתלבט. הוא לא מסוגל להביא את הדברים לידי מימוש. זאת אומרת, אם אתה דבר שבמניין אתה חשוב,
נתפלים אליך, מנסים לנוק ממך, ואתה צריך לדעת את מי אתה מעיף ממך, כמו שאומרים, את מי אתה מסלק ממך, ואחת הבחינות שאתה צריך מאוד מאוד לסלק ממך, זה אותם הבחינות שמנסות לנוק, שהן יודעות רק לדבר ולא יודעות לעשות, ולכן הן מחפשות מישהו שיעשה בשבילם. כעת אנחנו נתעמק בכל היסודות האלה שהתחלתי עכשיו ללמוד, נתעמק עכשיו בקשר שלהם עם ספירת העומר בפועל ממש. הדבר החשוב שהוא נספר, האם בגלל שהוא חשוב הוא נספר, או בגלל שהוא נספר הוא נעשה חשוב? זו חקירה כזאת. שתי התשובות נכונות. הוא חשוב ולכן הוא נספר, וגם דבר שאינו חשוב, כמו שאמרתי קודם, כאשר הוא ייספר, אז אנחנו נצליח לעשות אותו שהוא יהפוך להיות חשוב. איפה אנחנו רואים את זה מאוד חזק? ספירת העומר. ספירת העומר במשך חודש ימים, יותר מחודש, כי אין לנו קצת מימי ניסן וקצת מימי סיוון, אבל כל חודש אייר, שזה חודש יוצא מן הכלל בהיבט הזה, שכל החודש כולו אנחנו סופרים, ובעצם אנחנו סופרים עוד יום ועוד יום ועוד יום, וכל יום השמש זרחה ושקעה, וכאילו הכל אותו דבר, ובכל זאת אנחנו באים ואנחנו אומרים לא, אנחנו חושבים שאנחנו נעשה מהיום הזה יום מיוחד. שימו לב טוב, עם ישראל שייך מאוד חזק לחודש אייר ולמזל, מזל שור, אז מזל שור המתוקן של ה קדושה, והעם ישראל, טוב, גם מדינת ישראל יש לה משהו עם חודש אייר ועם המזל הזה גם כן, והמצב הזה של העם ישראל בהיבט הזה הוא מושך אחריו אש, הוא מושך אחריו אש של אותם אלה שמקנאים בו, שונאים אותו, וזה בא לידי ביטוי שחזל רמזו אותו במשפט, ישראל מונין ללבנה. ישראל מונין ללבנה זה שהם סופרים את הימים שלהם בהתאם ללבנה, החודש העברי, בלוח העברי הוא לפי הלבנה. אבל יש עוד ביטוי כזה בחזל, שאומות העולם מונין את ישראל. מונין את ישראל זה כאילו כועסים על ישראל, טובעים מישראל, אבל הם משתמשים באותו מילה, מונין מלשון מניין, ומונין מלשון טובעים, זה כאילו הולך ביחד. מונין זה שעם, אומות העולם פשוט כועסים על זה שעם ישראל יש לו יכולת פנטסטית לקחת דברים פשוטים, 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 יום פשוט, יום חול פשוט, ולעשות ממנו פאר. מי שמכיר את הסטייל, את הסגנון של השיחות של הרבי, חלק בלתי נפרד מהשיחות שלו מתחיל, לפחות בדקות הראשונות, לפעמים זה יותר מדקות, אולי בעשרות דקות הראשונות אפילו, שהוא מתחיל לדבר על מה מיוחד ביום הזה. אז הוא מתחיל לשכנע אותך מכל צד וכל פינה, והיום הזה הוא ככה, והתאריך הוא ככה, והפרשה היא ככה, ולכן זה ככה, ואנחנו בדיוק בשנה הזאת, ובדיוק בתהילים הזה של החודש, ובדיוק בתניא היומי, הוא מנסה ליצור מיום פשוט משהו מיוחד. זה אופי יהודי, זה התנועה היהודית הפשוטה, וזה חודש אייר. חודש אייר זה לקחת יום רגיל ולעשות ממנו ספירה, לעשות ממנו איזשהו כוח מיוחד ולעלות אותו מעלה מעלה. לצערנו הרב, יש אנשים שהם באמת מיוחדים. זאת אומרת, יש להם כישרון מיוחד, יש להם, יש להם תכונות יוצאות מגדר הרגיל, ואף בכלל הם לא עושים מעצמם משהו מיוחד. זאת אומרת, אני לא מתכוון שהם לא מתגאים, כי זה טוב לא להתגאות, אבל הם גם כן לא מרגישים שיש להם משהו מיוחד, והם גם לא מנצלים את הכישרונות שלהם עד תום. והסיבה לכך, במילה אחת, דמיון מוטעה. האדם אסור בדמיונו, הם מדמים בעצמם, על עצמם, דברים לא נכונים, נראה להם שזה פשוט, נראה להם שזה הכל, ולכן בספרי החסידות כתוב שהיצר הרע הגדול ביותר והמסוכן ביותר זה יצר הרע של השקעות, שהאדם שקוע בתוך דמיון ולא נותנים לו להוציא את עצמו מההלם אל הגילוי. במילים אחרות, הדמיון זה הפוך על הפוך, הדמיון של האדם זה שהוא סבור שהוא כלום, ושהוא סבור שאין בו משהו מיוחד, ושהוא סבור שלא סופרים אותו, ושהוא סבור שאלוקים לא סופר אותו. וזה פליק לאלוקים.
משום שאם אתה חושב שאלוקים לא ספר אותך, אז מה הוא נותן לך לחיות? הוא דווקא בגלל שהוא סופר אותך, בגלל זה הוא נותן לך לחיות, ואתה צריך לחפש את המיוחד שבך, את העוצמה שבך, כדי להתקדם הלאה. מה מיוחד בימי ספירת העומר? זה הרי ימים פשוטים, זה ימים שחוזרים על עצמם. התשובה היא, זה הימים האלה, זה ימי ספירה, שאיך שאתה תתנהג בימים האלה, ככה ייקבע. אם תתנהג טוב, ייקבע שאתה טוב. ואם תתנהג רע, אז ייקבע חלילה משהו אחר. זאת אומרת, יש לך אפשרות להסריט ולעצור את התמונה על מה שאתה רוצה. וחשוב מאוד מאוד לדעת שכאשר בן אדם מקבע דברים, נדמה לו לפעמים, בואו ניקח למשל את התמונה, איך אומרים, שאי אפשר שלא לזכור אותה, התמונה של הצנחנים ליד הכותל, מיד אחרי שהם נכנסו לכותל. אתם מכירים, התמונה אולי דעה הכי מפורסמת. אז הצלם שצילם אותה מספר שהתמונה הזאת, איך אומרים, זה יצאה לו בפוקס. לא, זה לא תמונה עם יותר מדי כיוונון של המצלמה. אני רוצה לומר שהתמונות המיוחדות שלכם בחיים, אני לא מדבר כעת, אני עוזב רק את התמונה של הפוטו, אני מדבר כעת על התמונה שלכם על עצמכם, התמונה בחיים היא הרבה פעמים נקודה כזאת שקרתה. ואתם צריכים להיות הצלם שמחזיק את המצלמה טוב, חזק, יציב, ולצלם את הרגעים הנכונים של החיים. להנציח את הדברים המהותיים, להנציח את הדברים המשמעותיים. האדם נושם, הוא אפילו לא מרגיש שהוא נושם. זה פשוט. אבל זה הראיה שהוא חי. זה הדברים הפשוטים, הדברים שלא תכננת, הדברים שלא חשבת איך שהם קורים, הם הדברים הכי מהותיים של החיים שלך. ולכן על משיח כתוב, הוא ברוח פיו ימית רשע. ברוח פיו. זאת אומרת, הוא לא יצטרך אפילו, אם אני מדייק את הפסוק, הוא לא יצטרך אפילו לקלל מישהו. ברוח פיו, פו, הוא ימית רשע. וכשהעם שלנו סבל מאנשים שאינם ישרים, שנקראו משיחי שקר, אחד מהם היה מהמפורסם שבהם, זה היה שבתאי צבי. והוא ניסה לסחוף אחריו, ונשלחו אליו גדולי ישראל, כמדומני זה היו הילדים של בעל התורה זהב, רבי דוד הלוי סגל, נשלחו אליו, והוא ממש הפליא אותם, כי הוא היה קריזמט, והוא היה למדן, והוא היה מקובל. לפני שהם עזבו, אחרי התפעלות גדולה ממנו, הוא אומר להם, תגידו, יש משהו שאני יכול לעזור לכם? זאת אומרת, אני המשיח הרי, ויש לי כוחות מגיים, מיסטיים, אני יכול לעשות משהו. זה חשוב, וזה חשוב שתדעו שלא צריך כל כך להתפעל מכוח כזה. והם אמרו לו, כן, יש איזה מושל רשע במקום, במחוז שלנו, שממש מציק, ממש מעיק. אז הוא אמר להם, תסתכלו על השעון, הם עמדו מול מגדל עם שעון, אמר, תסתכלו על השעון, אני עכשיו יעקור עשב מהאדמה, וברגע הזה, בשעה הזאת, הוא מת. וכשהם חזרו חזרה, השאלה הראשונה שהם שאלו את אבא שלהם, מה עם אותו רשע? הוא אמר, הוא מת פתאום באמצע היום, בשעה זו וזו, בהפתעה גדולה. ואז הוא שואל אותם, נו, ואיך היה אצל שבתאי צבי? אז אמרו, זה לא להאמין, אבל גם הנה זה, הוא תלש את העשב בשעה הזאת, ואמר לנו, הנה, חי וקיים. ברגע שהם סיפרו את הסיפור הזה, הוא הוריד את העיניים למטה, הוא אומר, משיח הוא לא. שאלו אותו למה, אז הוא אמר להם, כי בספר ישעיהו כתוב שברוח פיו הוא ימית רשע, ואם הוא היה צריך עשב כדי להרוג מישהו, אז הוא לא המשיח. בסוף התברר שהוא את עצמו לא יכל להושיע מהשבי האסלאמי שבו הוא היה נתון. למה אני מספר את זה? משום שהדברים הגדולים, המשיח שבתוכנו, הנקודות המשיחיות שגואלות אותנו, זה נקודות שקורות בפוקס, ברוח פיו, זה קורה. והחוכמה של האדם זה לספור את זה, לספור את זה, להבחין בזה, לעלות על הנקודה, לעלות על זה. אז מה באמת מיוחד בימים האלה? בימי ספירת העומר, מה מיוחד בהם? הגמרא אומרת מסכת סוטה שנהוג ללמוד בימים האלה, עבירה מחבה תורה, סליחה, עבירה מחבה מצווה, עבירה לא מחבה תורה.
יש עוצמה מיוחדת לתורה. אבל יש מצווה מיוחדת שהעבירה לא יכולה לכבות, זה מצוות הספירה, ספירת העומר. אבל גם הספירה שהאדם סופר את עצמו. ברגע שאתה סופר את עצמך, מחשיב את עצמך, מחשיב את הכוח הרוחני שנתן לך הקדוש ברוך הוא, אז בסייעת הדשמיא, אתה תגיע לייחודיות שלך, סוף כל סוף, אתה תעלה על דרך המלך. ולכן כשהרבי היה נפגש עם האנשים שהיו עושים מעשים יפים ולא נכונים, זאת אומרת, ישנם אנשים שיודעים לעשות מעשים מוכשרים, מעשים עם עוצמות, אבל הם עדיין לא מתוקנים, הם עושים מעשים לא נכונים עם הכישרונות שלהם. אז הרבי אמר, אני מחכה שאתם תגיעו לכיוון הנכון, אבל תמשיכו הלאה, הכישרון שלכם מוביל אתכם לאיזשהו כיוון חיובי. מדוע? משום שברגע שבן אדם מגיע אל הייחודיות שלו, אל מה שבו אתה מיוחד, אז הקדוש ברוך הוא באמת מתגלה אליו, התורה מתגלית אליו, הוא באמת חוזר בתשובה, באמת מגיע אל אבא שבשמיים בדבקות מיוחדת. ולכן בחסידות הדבר הכי אהוב היה אדם שנקרא פנימי, והדבר הכי שנוע היה אדם שנקרא חיצון. מה זה פנימי ומה זה חיצון בהגעה החסידית? פנימי זה אדם עם מודעות עצמית, חיצון זה בן אדם מדומיין שלא יודע מי הוא ומה הוא ולאן הוא נוסע. ולכן כשהאדמור הזקן חיפש הסכמות לספר תניה שהוא כתב, הוא לקח הסכמות משני תלמידים, שאחד קראו אותו רבי יהודה לב הכהן והשני קראו אותו רבי זושא מהניפולי. שניהם לא היו מהמפורסמים מתלמידי המגיד ממזיץ', הם לא נהגו קהילות, הם לא היו מנהיגי חסידים, הם היו אנשים פשוטים. אומרים שזו הייתה הסיבה של בעל התניא לקח הסכמה לספר התניא דווקא מהטיפוסים האלה. למה? משום שהוא אמר, כל התורה שלי היא בעצם מה שקיבלתי מרבי המגיד ממזריץ', והמגיד ממזריץ', הבבואה שלו מתבטאת באופן הכי חזק בשניים האלה. בשניים האלה שהיו תלמידים ונשארו עד יום פטירתם תלמידים שלו. לא הפכו להיות רבאים, לא הפכו להיות אדמורים, לא הפכו להיות משהו אחר. יש בזה איזושהי אותנטיות מיוחדת, יש בזה איזושהי מקוריות מיוחדת, יש בזה איזושהי ייחודיות מיוחדת. ומי לא מכיר בסופו של יום את רבי זושא מהניפולי בלי שהוא הנהיג עדה? זה אומר לנו איזשהו דבר מאוד מאוד חשוב. אתה לא צריך להיות החכם הכי גדול, אתה לא צריך להיות המוכשר הכי גדול, אתה לא צריך להיות המפורסם הכי גדול. ברגע שתהיה מה שאתה, הרי אתה גם החכם וגם המפורסם וגם הכל. תהיה מה שאתה, הייחודיות שלך שבה אתה ספרת את עצמך, בה אתה תספר על ידי אחרים. אבל ברגע שאתה לא נותן לעצמך שום מקום, אז אתה לא מתקדם לשום מקום ולא מביא את עצמך לשום מקום. ואני חוזר חזרה לספירת העומר. מדוע או מה מיוחד כל כך בספירת העומר, אחרי הימים הם ימים פשוטים שחוזרים על עצמם? התשובה היא, אבל יש בהם מצוות השם. וכאן אני מגיע לנקודה היותר עמוקה במה שדיברנו. כי ברגע שאתה מחפש מקוריות, אתה מחפש אותנטיות, אתה מחפש ייחודיות, אם זה ייחודיות שלך, הרי אתה מוגבל. כשם שאתה מוגבל, גם מה שתעשה יהיה מוגבל, אז בסופו של דבר תמיד תישאר קטן, תמיד תישאר מוגבל. אבל ברגע שמה שאתה מחפש בייחודיות זה הייחודיות, אבל של הקשר שלי עם האלוקים. ייחודיות, ואיך אני תורם הייחודיות הזאת לפיתוחו של עולמו של אלוקים. איך אני יוצר מהייחודיות הזאת איזשהו עילוי, איזשהו משהו גדול, לא בשביל כבודי ולא בשביל כבוד בית אבא, אלא בשביל רצונו ועולמו של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני אוהב. וישנם אנשים שההתפשטות שלהם בעולם היא חדרה כל כך חזק, ובקבלה מביאים לזה דוגמה יש בבית העלמין הישן בצפת, יש את הקבר של רבי פנחס בן יאיר למטה. רבי פנחס בן יאיר לדעות מסוימות היה חותנו של רבי שמעון בר יוחאי. רבי פנחס בן יאיר, היה סיפור איתו שגנבו לו פעם את החמור, והחמור לא רצה לאכול אצל השודדים כלום. ובסופו של דבר, כשהם ראו שהוא לא אוכל והוא התפשט,
התפגר להם, אז הם שלחו אותו חזרה הביתה, והוא חזר חזרה הביתה בכוחות עצמו, ואמרו מיד לתת לו אוכל, מפני שהוא לא אכל כבר כמה ימים. שאלו למה הוא לא אכל, משהו לא, הוא לא אוכל אוכל לא מאוסר. מורי ורבותיי, מעשה רק בן אדם צריך, ורק בתוך הבן אדם רק יהודי צריך, וגם זה רק מה שגדל בארץ ישראל. אבל פה ראינו צדיק שהאמונה שלו וקיום המצוות שלו התפשט כל כך לסביבה עד שהוא חדר גם בחמור. ובקבלה מזכירים את המיוחד שבזה, שככל שאתה חדור בעניין אלוקי גדול, עוצמתי יותר, זה חודר בסביבה שלך, זה חודר עד הדומם, הצומח והחי שנמצא בסביבתך. אז לכן כשאנחנו מדברים היום על ספירת העומר, שזו מצווה אלוקית, אז מהו החידוש הייחודי שלך? החיבור המיוחד שלך, היוצא דופן, השונה מאחרים, עם האלוקים. ובאמצעות החיבור הזה, אתה תצליח להעביר מסרים אפילו לדוממים, אפילו לחי, אפילו לצומח. עד כדי כך, ההתפשטות שלך, אתה קונה את כל העולם של סביבך. אבל הייתי אומר עוד יותר מזה. כמה ימים אנחנו סופרים ספירת העומר? ממתת יום. ממתת בגימטריה חולה. זה לא חוכמה ללמד חמור לעשר. יותר קשה ללמד בן אדם להיות בן אדם. ואם הבן אדם הזה הוא חולה, חולה לא במובן הפיזי, אלא במובן הנפשי, הפנימי, הנשמתי, הוא חולה, להפוך אותו מחולה לבריא, זה המשימה של העולם. זה הקושי של העולם. וספירת העומר, שהאדם סופר את עצמו, היא יכולה להוציא אותו מהאלם אל הגילוי, ולהביא אותו ממצב חולה, ממצב ממתת, ממצב חולה יכולה להביא אותו למצב בריא, ולרמה הכי גבוהה בבריא. אבל בתנאי שהוא ספר את עצמו נכון. הראשון שלימד אותנו את זה, זה היה נוח. נוח נכנס לטבעה. הוא לא ידע מה בדיוק רוצה הקדוש ברוך הוא ממנו כשהוא יצא מהטבעה, אבל הוא ראה שהקדוש ברוך הוא אומר, תכניס מהבעלי חיים התיאורים שבעה שבעה, ומהבעלי חיים התמיים שניים שניים. הוא התחיל לשאול את עצמו מבחינה מתמטית, למה אלוקים עשה את זה? ואז הוא הבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יקריב קורבנות כשהוא יצא מהטבע, והוא הקריב מהבעלי החיים התיאורים, הוא הקריב מהם, וככה הם לא נכחדו, משום ששניים שניים הוא היה מקריב, כבר לא היה נשאר מהם שום דבר. זה מה שהוא עשה. בא הרמב"ן, מגלה לנו סוד. אלוקים, בזכות הקורבנות האלה שהקריב נוח, קראת איתו ברית של הקשת, שהוא לא יביא יותר מבול לעולם. אלוקים, בזכות הקורבנות האלה, גילה לנוח את סוד הקורבנות, שזה סוד היום ונורא. שואל הרמב"ן, מה הביא את אלוקים לגלות לנוח סודות מכבשונו של עולם? רק דבר אחד, שהוא עשה חשבון, שהוא ספר את בעלי החיים. למה אלה שניים ואלה שבעה? למה? כנראה שאלוקים רוצה להגיד משהו. ברגע שבן אדם מתחיל לספור כל סיבה, כל עניין, כל סיפור, כל מאורע שקורה לו בחיים, יתגלה אליו האלוקים ויגלה לו את סוד הקורבנות. יגלה לו מה הסוד, מה אני רציתי בעניין הזה. וזה לא רק שהאדם החולה יכול להפוך להיות בן אדם בזכות הספירה הזאת, אלא אפילו בהמה יכולה להפוך להיות אדם. אנחנו מקריבים את קורבן העומר. כשאנחנו מסתכלים על המילה עומר, עומר בתורה ללא וו, עין, מם, רש, זה יוצר את הגימטריה של המילה יש. יש בעברית יש, אבל בלשון של החסידות יש ישות. אתה מבחינה של עומר, של שעורים, שמאכל בהמה, אתה יכול להפוך להיות ליש האמיתי הכי גדול בבריאה, הוא בלבד שאתה תחיה באיזושהי ספירה. כמו שאומר לנו את זה דוד המלך יפהפה בתהילים, למנות ימינו כן עודה ונביא לבב חוכמה. אם אנחנו נמנה את הימים שלנו כמו שצריך, אנחנו נוכל לקחת את הלב ולהפוך אותו לחוכמה. נוכל לקחת את כל הרגשות שלנו, את כל התחושות שלנו, את כל הדברים שהם לכאורה פשוטים, שגרתיים, ולעשות מהם איזשהו פאר, לעשות מהם איזשהו משהו עוצמתי, ובלבד שאנחנו התייחסנו אליהם בכובד ראש. ואני רוצה לתת דוגמה יפה.
ימי ספירת העומר זה ימי אבלות על מיטתם של 24,000 תלמידי רבי עקיבא. אנחנו לא מברכים שהחיינו בימים הללו, חוץ משבת וראש חודש. שבת אפשר, שבת וראש חודש אפשר. ברכת שהחיינו, יש איך שהרמב״ם כותב, שכשאתה רואה פרי חדש, אתה רואה אותו, זה לא פרי חדש שלך, זה פרי חדש על העץ. זה לא על העץ שלך, זה על העץ של החבר שלך. או שראית פרי חדש שחבר שלך קנה, והוא בא עם מסלים עכשיו מהשוק, ואתה בדרך רואה מה יש לו בסקיות. אתה מברך שהחיינו על מה שאתה רואה. ואילו השולחן ערוך לא פוסק כמו הרמב״ם. השולחן ערוך פוסק שרק מה שהכנסת לתוך הפה שלך אתה מברך שהחיינו. ואנחנו מוצאים את המחלוקת הזאת בצורה מעוררת השתאות גם בנוגע לסימנים של ראש השנה שכולנו מכירים, שעושים סימנים לשנה טובה בליל ראש השנה. ושם יש שתי גרסאות בגמרא, מסכת אוריות בדף י"ב. גרסה אחת שמי שרואה את הפרי, את הרוביה, את הקרטי, את כל מה שנהגו לה, את הרימון, מי שרואה את זה אומר כך וכך. ויש גרסה שככה אנחנו מתנהגים, שמי שאוכל אומר כך וכך. אז מה קרה פה? מה ההבדל בין הגרסאות? מה ההבדל בין פסק הדין של הרמב״ם לבין פסק הדין השולחן ערוך? ההבדל הוא לא בפסק הדין. ההבדל זה בבני האדם, מה הם סופרים. פעם כשבן אדם היה רואה פרי יפה, גם אם הוא לא שלי, אבל איזה יופי! איזה עולם נפלא ברא הקדוש ברוך הוא, איזה פירות מתוקים, איזה שמחה. הוא היה מברך שהחיינו על מה שהוא רואה, כי הוא באמת היה שמח. היום, עד שזה לא נכנס לתוך הבטן שלו, עד שזה לא נכנס לתוך הפה שלו, הוא לא מרגיש שהוא צריך לברך שהחיינו. הלמדת שהכל תלוי בספירה של האדם. עד כמה אתה מסוגל להתחבר למה שעומד לפניך. הרעיון הוא אותו רעיון. אתה יכול בראש השנה להסתכל, אולי זה באמת פתרון לאלה שמבחינה בריאותית לא יכולים לקחת מין זה או מין אחר, אז הגמרא נותנת לאפשרות להסתכל ולהגיד ירבו זכויותינו כרימון. שאיתם ושונאינו, זה אתה יכול באמצעות המבט אפילו לעשות, אבל בתנאי שאתה מתחבר למבט הזה, בתנאי שאתה סופר את המבט הזה, בתנאי שאתה לוקח את מה שאתה רואה, אתה לוקח את זה ברצינות. וכשאנחנו מסיימים לספור ספירת העומר, יש לנו ריבונו של עולם מאוד מקסים שאנחנו אומרים אותו. ובריבונו של עולם הזה אנחנו אומרים, אתה ציוויתנו לספור ספירת העומר כדי לטהרנו, כמו שנאמר, וספרתם לכם כדי שיתהרו נפשות עמך ישראל. והפרשנים שואלים איפה כתוב בפסוק שעל ידי ספירת העומר יתהרו נפשות עמך ישראל. מה זה בא להגיד? כל מה שדיברתי עד עכשיו זה בא להגיד. אין מצב בעולם שאתה תספור משהו, שאתה תחשיב משהו, שאתה תתקדם במשהו ואתה לא תהפוך להיות טהור באותו עניין, שאתה לא תהפוך להיות חכם באותו העניין, שאתה לא תלך ותתעלה באותו העניין. הכל תלוי בבחינה שאתה מצאת את הייחודיות. ברגע שאתה שמת את האצבע שלך, זה ייחודי, זה יוצא מן הכלל, זה עצמו ילך ויעלה אותך מדרגה לדרגה ומחיל אל חיל. אז מה למדנו מספירת העומר? אלינו. מה למדנו מספירת העומר לחיים האישיים שלנו? למדנו שכל יחידת זמן זה סיפור של הצלחה. מי הם האנשים המוצלחים בעולם? מי הם האנשים החכמים בעולם? האנשים שידעו לדחוס לתוך יחידת זמן הכי הרבה דברים. המושג הזה, העוצמה הזאת, שבן אדם יודע לייקר שנייה, יודע לייקר דקה, הוא לא מנסה לבלות. לבלות, אני אומר מלשון בלי של הזמן. לקחת את הזמן לקרוע אותו. הוא יודע לנצל את הזמן בצורה הכי מלאה שלו, לספור אותו.
חסידי אדמור הזקן היו סופרים, הם היו חיים בספירה מתמדת, באיזושהי עוצמה של מתח, מה אני עושה? אז האדם הופך להיות מוצלח בכל הרובדים של החיים שלו, בכל הרובדים של הזמן שלו, והייתי אומר, יצאנו ממצרים לחירות. מי הוא האדם שיש לו חירות אמיתית? אדם שהזמן שלו מנוצל לחלוטין, וזה בדוק. מי הם האנשים בעלי כאב הלב הגדול? מי הם האנשים שחופרים לעצמם? מי הם האנשים שחיים כל הזמן בתסכולים פנימיים? אנשים שיש להם זמן מיותר. תכבד העבודה על האנשים, אמר פרעו, והוא היה פסיכולוג גדול, ועל אישו בדברי שקר. כאשר בן אדם ינצל את הזמן, יחידת הזמן שלו, כל יחידה ויחידה בעוצמה הכי גדולה, הוא הופך להיות מוצלח, והייתי אומר במילה אחת שזה כל סודה של חסידות. יש ספר החינוך של רבי אהרון הלוי, והוא אמר את המשפט המפורסם פעמיים בספר שלו, במצווה כף, במצווה שין זין, המשפט המפורסם, אחרי המעשים נמשכים הלב אבות. תעשה, ואחר כך כבר הלב יימשך, ואחרי הלב יימשך המוח. מעניין, ספר התניה לא מדבר בשפה הזאת בכלל. ספר התניה לאורך כל הספר, תחילתו, אמצעו וסופו, מדבר על זה שהבן אדם צריך שיהיה לו מוחין, מידות, מעשה, מחשבה, דיבור ומעשה. האדם צריך שיהיה לו את המוח, ומהמוח הדברים יעברו אל הלב, ומהלב הם יעברו לחלק הנאי, נצח עוד יסוד, שכולל את המחשבה ואת הדיבור ואת המעשה שיורדים למטה. איפה אחרי המעשים נמשכים הלבבות במשנתו של בעל התניה? בעל התניה טען שאחרי המעשים נמשכים הלבבות זה דרך קצרה, אבל היא ארוכה עד מאוד. והדרך המובחרת יותר היא הדרך שאתה מתחיל עם המוח ואחר כך אל הלב ואחר כך אל המעשה, משום שאם אתה תתחיל אל המעשה, תתחיל עם המעשה, אז באמת במהירות די גדולה תגיע לרגשות ותגיע גם להבנה מסוימת, אבל זה לא יחזיק זמן הרבה, זה לא מחזיק הרבה זמן. אבל ברגע שהבן אדם מתחיל מהמוחין ואחר כך עובר למידות, אולי העבודה היא קשה יותר בהתחלה, אבל היא יותר נצחית, היא יותר מהותית. נמצא שכל עניינה של החסידות, כמו שאמרתי, בא על מלחמת הזמן. איפה יהיו תוצאות לאורך ימים, לזמן ארוך יותר? בדרך קצרה שהיא ארוכה, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, או בדרך ארוכה שהיא קצרה בסופו של דבר מבחינת הזמן, השקעת במקום היותר עוצמתי והיותר חזק. מהי המשמעות בתוך ספירת העומר שאנחנו סופרים גם את הימים, אבל אנחנו סופרים גם את השבועות? היום 9 ימים שהם שבוע אחד ושני ימים לעומר. זאת אומרת, אני מונה את השבוע, מונה גם את הימים. מה המשמעות הזאת שאני מונה גם וגם? משום שיש בני אדם שכל הזמן מונים רק את היום. היום היה באסה, הם אומרים. היום היה לא מוצלח. היום זה לא הלך. ויש אנשים שמסוגלים לעשות מכמה ימים לא מוצלחים שבוע מוצלח. כי לפעמים החיסרון שהמינוס והמינוס והמינוס של הכמה ימים הביא אותך בסוף לשבוע אחד שהוא מוצלח ברמות. האדם לא יכול לספור את הדברים לפי הפרטים, ימים בלבד. תספור אותם גם לפי המכלול, לפי השבועות. אתה לא יכול לספור רק נקודתית, אתה צריך לספור גם כן את המכלול. יש הרבה מאוד נערים ונערות, יבנים ובנות, שכועסים על ההורים שלהם, על כל מיני פרטים שההורים שלהם שגו, ואין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין מצב שההורים לא טעו, כמו שאין מצב שהילדים לא טעו. וכשהם יהיו הורים, הם יטעו עוד יותר. אז מה העניין? העניין הוא זה שכשאתה שופט, אם אתה תשפוט לפי הנקודות, הימים, אתה לא מדדת נכון. אבל אני אומר, תשפוט לפי השבועות. בגדול, ההורים רצו את טובתך. בגדול. הם השתדלו בשביל שתצליח. אלה שסופרים את הימים לא יצאו עדיין ממצרים.
אלה שסופרים רק את הימים, אומרת הגמרא במסכת נחות סמכוו, מצווה למימנה יומה, מצווה למימנה שבוע. צריך לספור את אלה וצריך לספור את אלה. אתה צריך לראות גם את המכלול. אם אתה לא תראה את המכלול אתה לא רואה נכון, ולמדנו את זה מאבותינו. המדרש מספר מעשה לא כל כך מוכר על אברהם אבינו, שכשהוא עלה בסולמה של צור, של העיר צור, אז מעלה ההר היא נמצאת, וכשהוא עבר שם הוא ראה אנשים שמנקשים בזמן ניקוש ועודרים בזמן עידור, עושים את הפעולות בזמן שצריכים לעשות, והוא אמר בליבו, נשא תפילה לאלוקי בורא עולם ואמר לו, הלוואי יהי חלקי עם אלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אתן את הארץ הזאת. ושואלים, רגע, אנשי צור היו בעלי אהבה גדולה לאלוקים? לא. הם היו בעלי יראת שמיים גדולה? גם כן לא. הם היו אנשים גומלי חסדים עוצמתיים? גם כן לא. מה מצא בהם אברהם אבינו? הוא מצא בהם סדר ומשמעת פנימית. מנקשים בזמן שמנקשים, עודרים בזמן שעודרים. זאת אומרת, אם יש לך את המכלול הזה, אם יש לך את הבסיס הזה, וואו, לאן הם יגיעו? אין לי ספק שהפוטנציאל של המקום הזה, ההשראה, האנרגיות של המקום הזה, הן אנרגיות גבוהות שמקדמות את הבן אדם ומעלות אותו אלף פעמים ככה. זה מבט של אבא. זה מבט של אבינו אברהם. הוא לא מסתכל על הפרט. בפרט אתה תראה מלא חסרונות. הוא מסתכל על המכלול. בגדול, במימני שבוע, איך זה נראה? זה נראה עוצמתי? אז כנראה שיש בזה משהו חשוב. אבל יש גם את האנשים ששוכחים לספור ספירת העומר. גם זה ישנו. ומה הסיבה שאדם שוכח לספור? אתם יודעים, בפנימיות, אני לא מדבר, הוא לא שם תזכורת בפלאפון, הוא לא תלה פתק על המקרר. יש כל מיני סגולות איך אתה תזכור לספור ספירת העומר, וזה מצווה ששייכת גם לנשים, לפחות לדעתו של אדמו"ר הזקן. ונשים עוד לפני גברים, משום שהן צריכות לספור ספירת העומר מיד בתחילת הלילה, כי תפילת ערבית הן לא מתפללות, ואילו גברים ממתינים עם ספירת העומר עד לתפילת ערבית. וגם מי שלא ספרה או ספר עד עכשיו יכולים לספור מהיום. יש אפשרות לספור יום ושבוע, וזה ייתן השראה לכל ההמשך עד מתן תורה. אבל למה יש בן אדם המושג הזה של שכחה? אני לא מדבר בהיבט של השכחה הפשוט, אלא יש משהו עמוק בתת המודע של האדם שמביא אותו לשכוח לספור ספירת העומר. משום מה שאמרנו קודם, ספירת העומר זה מצווה, וזה מצווה שהיא חדשה, וזה חיבור עם אלוקים, וזה לחפש את הייחודיות שלי, ולחפש את המיוחד, ולחפש את הטרי ואת את החדש ואת המרנין ואת המחיה, שהבן אדם נמצא בתנועה של מונוטוניות מעייפת. הוא נמצא באיזושהי תנועה, עוד יום תלוש אותו מהלוח שנה ותזרוק לפח. עוד יום עבר. עוד קטע מהחיים של לא כלום. אם זה התנועת נפש של האדם הפנימית, הוא ישכח את ספירת העומר. כי ספירת העומר זה ימים רגילים. זה ימי חולין. זה ימים שאם לא תעשה אותם, אם לא תספור אותם, אם לא תעשה מהם ספיר, אם לא תעשה מהם מאיר, הם לא יאירו. זה תלוי באיך אתה רואה אותם. זה תלוי איך אתה, מה אתה מכניס בהם. זה מלמד אותך ספירת העומר. לכן אדם שהוא מדוכא. מה זה מדוכא? מדוכא זה אדם שאומר מה שהיה אתמול יהיה היום וגם מחר. מה זה מתאבד? זה אדם שאומר מה שהיה דפוק אתמול יהיה היום ויהיה גם מחר. אז אין לי מה לעשות כאן. המדוכא הוא לא אדם שרואה דבר חדש. הספירה של ימים, הספירה של שבועות, זה אדם כזה שיכל לצאת מעצמו, לראות את החדש, לראות את הטרי, לראות את היוצא דופן, לראות את העומק. ומוריי ורבותיי, זה מצווה לגדולים ולקטנים, משום שגם גדולי גדולים יכולים לטעות בזה. זה נראה אותו דבר, זה נראה פשוט. בין בעלי המוסר היה אחד מיוחד, קראו אותו רבי ירוחם פישל לייבוביץ'.
הוא היה אדם אומן הנפש, השיחות שלו, התלמידים שלו, אפילו הרבי הרייץ מזכיר אותו במכתבים שלו לשבח והלל. אז הרבי ירוחם הזה, הלייבוביץ' הזה, בהתחלה הוא היה רב קטן בישיבתו של החפץ חיים ברעדים. חפץ חיים, היה לו ישיבה, והוא היה שם מוסר שיחות במוסר. אבל התחילו לחלוק עליו. לפעמים שמרגישים מים טריים, יש אנשים שרגילים למים של פעם, שהם פחות, כמו אותו אחד שהיו רגילים לחלב שמעול במים, ואז כשהוא החליט לתת חלב לא מעול, אמרו לו, אתה, החלב שלך לא טעים, כי האנשים כבר התרגלו לזיוף. אז הוא היה מדי מיוחד, לא העריכו אותו בהתחלה, התחילו לריב איתו, עד שמרוב מריבות הוא ניגש לחפץ חיים. הוא אמר, כבוד הרב, אני רוצה לעזוב, לא טוב לי פה. אז הוא ברך אותו, הולך לשלום. מספרים שאחרי שנים רק תפס החפץ החיים את מי הוא שלח לשלום. והוא היה מתוודא לפני הקדוש ברוך הוא, החפץ חיים היה איש ציורי מאוד, הוא היה נכנס לחדר, והיה מתוודא בכל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מתוודא לפניך, ששלחתי את רבי ירוחם לייבוביץ' מהישיבה שלי. הוא לא תפס את זה בהתחלה. כי גם אדם גדול לא תמיד תופס את נקודת החידוש. הוא לא יודע לצלם לפעמים את הנקודה החשובה, את האדם המיוחד, את המאורע המיוחד. זה נראה לו משהו של מה בכך. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מיוחדת. וכל יום וכל רגע וכל שעה, העוצמות של החיבור אל האלוקים, העוצמות של הניסים והעוצמות של התביעות האלוקיות מאיתנו, הן גדולות. עד חקרי לב, שאף אחד לא יכול לשער ולתאר. ואנחנו לא יכולים להסתכל על הדברים של מה בכך, אנחנו צריכים לספור, אנחנו צריכים להרגיש, אנחנו צריכים לחפש, וכשבן אדם מחפש, הוא זוכה, הוא רואה. מה האדם מקבל בזה שהוא סופר? הוא זוכה שיספרו אותו. אבל באיזה רמה שיספרו אותו, ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות, כמו שדוד המלך מבקש בספר התהילים, מהקדוש ברוך הוא, שומרני כאישון בת עין, תשמור אותי כמו האישון של העין. למה הוא נקט דווקא את הדוגמה של האישון? משום שמכל האיברים, כל האיברים יכולים לחטוף מכה, כל האיברים צריכים שמירה, אבל כל האיברים צריכים שמירה ממכה, ואילו העין צריכה שמירה אפילו מליטוף, אפילו מנגיעה. העין היא עדינה שאפילו מגע לא נכון יעלול להזיק לה, אפילו פירור הכי קטן שנכנס בעין שלא במקום, זה יכול להזיק. שומרני, הוא רוצה, תשמור אותי כמו בבת העין, כמו אישון העין, תשמור אותי. למה? מכיוון שאני רגיש. אני רגיש אליך, אז תהיה רגיש אליי. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, איפה אתה רגיש אליי? אלוקים, אני סופר אותך כל הזמן. אני מקשיב לך כל הזמן. אני מקשיב לבריאה שלך, אני מקשיב לקולות שאתה מעביר לי דרך הבריאה. כל הזמן אתה מעביר לי מסרים. מוריי ורבותיי, תיקון המידות. תיקון המידות בתוך ספירת העומר. אנחנו אומרים כל יום מידה אחרת שאנחנו מתקנים מתוך 49. יש שני סוגים של יצר הרע. יש יצר הרע גס רוח, יש יצר הרע בוטה, יש יצר הרע שמן, ויש יצר הרע עדין. היצר הרע הבוטה והשמן, אני לא צריך להרחיב עליו יותר מדי. אבל יש יצר הרע שהוא עדין, דוד המלך ובת שבע. דוד המלך היה אז כבר במצב שלא היה לו יצר הרע. הוא לא נמשך לאותה בת שבע כמשיכה של זכר אל הנקבה. זה לא היה זה. זה היה משהו עמוק יותר. הוא הבין שראויה בת שבע ראויה לו. אז הוא אמר, אולי נדרש ממני להשתדל בזה יותר. אני בסך הכל בן אדם פשוט. הקדוש ברוך הוא טבע מדוד המלך, למה אתה סבור שאתה פשוט? למה אתה סבור שאתה לא סופר את עצמך? זה מעניין, זה היה אותו דבר עם יוסף הצדיק, שהוא ביקש משר המשקים שיורר עליו רחמים, והוא דיבר יותר מדי, הוא הוסיף יותר מדי דיבורים, ועל זה באו אליו בתביעה.
למה? כי יוסף הצדיק חשב שהוא איש פשוט, הוא לא ספר את עצמו. הוא לא ספר את עצמו במידה הראויה לו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה לא סופר את עצמך, אני לא אספור אותך. שב עוד 12 שנה בכלא. זה משהו עוצמתי שנמצא באדם, אתה צריך לראות את עצמך נכון, אתה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שישמור אותך, כאישון, שהעיניים שלך יראו את מי? את עצמך, נכון. את מה שלפניך, נכון. שתגיע להחלטות הנכונות, העוצמות הנכונות, ואז ברגע שהאדם רואה את הדברים נכון, תרגם אותם נכון, יש לו סייעתא דשמיא. הוא מביא גאולה, הוא מביא גאולה לעצמו, מביא גאולה לכל עם ישראל, מגיע למתן תורה, מגיע לכל הבחינות הנפלאות שקיימות, אבל זה הכל בתנאי שהוא סופר, הכל בתנאי שהוא שומר, הכל בתנאי שהוא מחשיב. אז אני רוצה לסכם ולסיים. דבר שבמניין, זה היה הפתיח שלנו, דבר שבמניין לא בטל. גם אם הוא בכלל לא דבר גדול, הוא יכול להיות דבר קטן מאוד. למשל, עם ישראל שהוא עם קטן יוכיח שהקטן יכול לשגע את כולם. כל דבר שאנחנו נגדיל אותו, נספור אותו, נחשיב אותו, יהפוך להיות גדול וחשוב יותר ויותר. ימי ספירת העומר זה ימים שמתגדלים באמצעות הספירה, בכוח המצווה, בכוח האלוקות. ומי מתגדל באמצעות הספירה? אפילו חולה, אפילו בהמה, גם בחינות הכי נמוכות שבתוך האדם הולכות ועולות. מהי בעצם הספירה? ייחודיות וחשיבות פנימית, לא גאווה, חשיבות פנימית. אני כלי של אלוקים, אלוקים ברא אותי, אני צריך להחזיר לו חזרה מעט ממה שהוא נטע בי. והמתנה הכי גדולה שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם זה הזמן, לא לבלות אותו ולא לגרום לו ללכת לאיבוד, אלא אדרבה, לספור אותו כמה שיותר, לקנות אותו בכסף, משום שזה המצרך הכי יקר שיכול להיות לנו. מי ששוכח את ספירת העומר, זה בגלל שהוא שכח את החידוש בעולם, הוא שכח את הייחודיות בעולם. הכל נראה לו מונוטוני, הכל נראה לו אותו דבר. אז דבר מונוטוני זה דבר ששוכחים, זה דבר שנרדמים בו, שלא שמים לב אליו. אנחנו צריכים לספור גם את הרווחים הכי קטנים שיש לנו, זה נקרא לספור את הימים, ואנחנו צריכים לספור גם את השבועות, כלומר את המבט הכולל, את המבט הרחב יותר, שרואה את הדברים בצורה עמוקה יותר. ומי שסופר זוכה לשמירה מיוחדת מהקדוש ברוך הוא של בבת העין, שהוא יראה את הדברים הנכונים, ישים עליהם את האצבע ויוכל להתקדם בסייעתא דשמיא אמת ונכון. השאלות, מוריי ורבותיי, השאלה הגדולה היא, זה האם תמיד כדאי לאדם להיספר? האם זה תמיד נכון לספור, להיספר? יש לזה תמיד חשיבות? כנראה שבכל כלל, כמו תמיד, יש יוצא מן הכלל. למשל, כשאדם סופר את המושג עין הרע, מחשיב אותו, מטעין אותו, מחזק אותו, אז הוא עובד עליו. ככל שהאדם פחות מחשיב את המושג עין הרע, פחות מתרגש ומתלהב ממנו, הוא פחות עובד עליו. זאת אומרת, שישנם דברים שליליים בעולם, שכדאי לך לא לספור אותם. זאת אומרת, כל מה ששוחחנו בשיחה זה דברים חיוביים תספור, אבל דברים שליליים אל תספור. או דוגמה נוספת, עשו מחקר וגילו שאנשים שמעריכים ימים, מעבר לסיבות פיזיולוגיות ורוחניות וזה, זה כתוצאה מזה שהם לא ספרו את הסבל שלהם. הם חיו עם הסבל, הם לא לקחו אותו כל כך ברצינות. דיברתי על העין הרע, אבל בנוסף לעין הרע יש גם לא לספור את הסבל. אל תחיה אותו. יש אנשים שנכנסים לתוך הסבל שלהם כמו בעולם הנקודים, עולם התור, חודרים לתוכו לפני ולפנים, חופרים בו, מרגישים אותו, ואז הם מרגישים שהם עשו משהו בחיים. התורה אומרת לא ולא, ככה לא מתקדמים בחיים. יש דברים
שנספור אותם, ויש דברים שלעולם לא, לבחינות השליליות, לקדם אותנו ולהוביל אותנו, ונחזור חזרה. הנה אנחנו סופרים לקראת ביאת משיח צדקנו, וכשיבוא משיח יש מה שנקרא סעודת הלוויתן ושור הבר. זה בחינה לנושא לשיחה, אבל הלוויתן ושור הבר הם שתי בחינות שהן טמאות בשורש, והן הופכות להיות, השור הבר הוא כשר, אבל יאכלו אותו ללא שחיטה, זה הבעיה שלו, אבל יש פה שתי בחינות שהן שליליות, שהן הופכות להיות חיוביות, ואז נותנים לנו לאכול אותם, אחרי שבררנו אותם. לוויתן זה היצר הרע של התאווה שמושך את האדם, תביא לי, לוויתן מלשון ליווי. כל הזמן הוא רוצה להתלוות לעוד דבר ולעוד דבר ולעוד תאווה ולעוד עניין. ושור הבר זה הסמל של הקנאה, לכן הוא בעל חיים קשר, כי קנאה יכולה לקדם את האדם למחוזות טובים. אבל כשהוא מקנה לא נכון, אז הוא הופך להיות בהמה גסה כמו השור. השור לפני התיקון שלו. ושתי הבחינות האלה, אחרי שאנחנו מתקנים אותם, אנחנו מביאים גאולה פנימית לעולם. מהו התיקון הנשמתי של הלוויתן ושל שור הבר? מה התיקון? זה הכל שאלה של עין טובה ושל עין רעה. כי כשבן אדם יש לו מבט רע על בני אדם, אז תמיד הוא הולך אחרי תאוות. ותמיד הוא ילך אחרי הקנאה. גם הלוויתן של הקליפה, וגם השור הבר של הקליפה, הוא הולך אחרי השלילה. וכאשר בן אדם מתקן את המבט שלו, מתקן את העיניים שלו, מתקן את הצד החיובי שלו על הבריאה, על החיים, על עצמו, אז הדברים נראים אחרת, וככה מציין את הדברים ומסכם אותם אחד מגדולי הראשונים, רבנו יונה מגירונדי בספרו המיוחד שערי תשובה. האוויל יליץ חובה. האוויל, אדם טיפש, הוא תמיד מדבר דברים רעים. ובלשונו, אמרו רבותינו, זה גמרא במסכת קידושין, כל הפוסל במומו פוסל. אדם פסול, אומר רבנו יונה, אינו מדבר בשבחו של בני אדם, בשבחם של בני אדם לעולם. אדם פסול זה אדם שכל הזמן מדבר רק דברים רעים. דרכו לפסול בני אדם. הוא במומו פוסל. מדוע? משום שאדם טוב וישר, כי דרך הישרים לכסות על כל פשעים, ולשבח האדם, כי נמצא בו דבר טוב. מוריי ורבותיי, אני חוזר חזרה לימים והשבועות. אדם רע סופר רק פרטים, ובפרטים הוא תמיד יראה חסרונות, וימצא פגמים. אדם טוב מחפש את הטוב. הוא יודע שיש רע, אבל הוא שם אותו בצידה ומנסה להוציא את הניצוץ הטוב. אתם יודעים למה? כי ככל שתספרו חזק יותר ועוצמתי יותר את הטוב שיש בכם או את הטוב שיש בזולת, אתם תקדמו את אותו זולת אל אותו הטוב ביתר שאת וביתר עוז. וכשקידמתם אותו, קידמתם גם את עצמכם. תודה רבה.